שלום, אני לילך פורמה, יש לי משרד לליווי אסטרטגי שיווקי. אני עובדת עם וייב דיגיטל בכל מה שקשור לנושא הדיגיטל. יש הרבה חברות, עבדתי עם הרבה, ואני מניחה שאני עוד אעבוד הרבה בתחום. דבר שאני יכולה להגיד על וייב דיגיטל זה שמאחורי חברה שעוסקת בדיגיטל מוצאים אנשים, וזה בעיניי הדבר הכי חשוב. שירות, מי ששומע, מי שמקשיב ויודע להיות שותף איתך בדרך. מאחלת לכם בהצלחה ושתבחרו נכון.